היי לכולם, היום אני רוצה להדגים לכם כל מיני, כמה דברים קטנים, כמה טיפים שיעזרו לכם ככה להתנהל יותר טוב בתוכנת בלנדר. אז טיפ ראשון, שרוצים למדל משהו, אז קודם כל ניכנס לתוכנה, אנחנו בתוכנה, ועכשיו אני רוצה, יש לנו כבר פה קובייה שכבר אני צפתי אותה, אני אמחק אותה, נבחר אותה, דיליט, ואני אבחר קובייה חדשה, אד, מש, קיוב, ויש לי קובייה. למשל, צריכים עכשיו למדל איזה משהו חדש, ואתם צריכים מקום נקי. אז מה שאני ממליצה לעשות, יש לזה פתרון. אני לוחץ על הקובייה, מסמנת אותה, הולכים לביו, לוקל ביו, טוגל לוקל ביו, ותסתכלו, הקובייה נמצאת לי עכשיו במסך נפרד. אז כל מה שאנחנו, מה שאתם רוצים למדל בנפרד, אתם מעבירים את זה בביו, נכנסים וממדלים את הקובייה, את המודל, מה שאתם רוצים. חוזרים בחזרה באותה דרך, חוזרים לביו, כדי לחזור למסך המקורי, לסצנה של כל, כן, כל העבודה שלנו, view, local view, toggle local view, וחוזרים בחזרה למסך המקורי של layout. כאן למעלה רשום layout. אוקיי, זה טיפ אחד. טיפ שני, כשאנחנו רוצים למשל להוסיף טקסטורה למשל לקובייה, להוסיף לצבעים, להוסיף לחומרים, תמונות מהאינטרנט, אז אפשר לעשות את זה כמובן מפה גם מצד ימין. בוא נפתח כאן ניו, יש כאן, אפשר לעשות את זה מפה, אבל גם אפשר לעשות את זה מתצוגת שיידינג. עכשיו בתצוגת שיידינג היא נמצאת פה למעלה, אני לוחצת על שדן ופותחת תצוגה חדשה, ששם אני משתמשת עם תיבות, שזה נקרא נודים, כן, או פרמטרים, או סליחה, גיאומטרי, ואני יכולה לעשות מניפולציה על האובייקט, על המודל, להוסיף לו טקסטורה, להוסיף לו אור וצל, עומק, שהוא יראה ריאליסטי, כל מה שאתם רוצים. אז ככה זה יותר קצת מתקדם, אבל אני רוצה ככה לקחת אתכם ולהתחיל בצורה הכי בסיסית והכי פשוטה. אז קודם כל נתחיל, למשל, בצד ימין, כדי שתראו שאפשר גם לעשות את זה בצד ימין. אני רוצה לצבע את הקובייה, אני אלך למצב חומרים, מצב שלישי מצד שמאל, תצוגה שלישית, ואני עכשיו אלך לקולור, כן, best color, אני אבחר צבע, למשל, טורקיז, צבעתי את הקובייה ורואים אותה, אני רוצה למשל להוסיף לה טקסטורה, אני יכולה להוסיף לה גם מפה. אני הולכת ל-Best Color, יש כאן נקודה צהובה, לוחצת עליה, וכאן מופיע לי תפריט, חלונית, לוחצת על Image Texture. היא עכשיו נצבעת לי בשחור, וזה אומר, תמיד שזה בשחור, זה אומר לי, צריך להוסיף. אז יש לי כאן Open, אני פותחת את הסייר קבצים שבמחשב, ואני הולכת, אני שמרתי בדסקטופ, אני רוצה להוציא משהו, אני רוצה משהו מהדסקטופ, למשל את הנוצה הזאת. Open image, בואו נראה, ושימו לב, רואים את הנוצה, רואים אותה קצת שקופה, אבל רואים אותה בקובייה. אפשר לקחת משהו אחר יותר בולט, אני מקווה שאתם רואים, אבל רואים את הנוצה, אני רואה אותה שקופה, גדיל. כן, רואים את הנוצה ככה פרוסה על הקובייה. אוקיי, אותם דברים ועוד ועוד דברים אחרים אפשר לעשות בשיידינג, תצוגת שיידינג. אז בואו נחזיר לאחור, קונטרול Z, קונטרול Z, ונחזיר לאחור, נלך לשיידינג. כשאנחנו פותחים את שיידינג, זה מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים את התיבה הזאת, את השיידר, כן, את ה-principle BSDF ואת ה-material output. זה כדיפולט מופיע בצורה אוטומטית על המסך. כל מה שתעשו זה מה שתראו, כן? אם זה אובייקט בלי חומרים, בלי כלום. עכשיו, כדי להוסיף לזה, יש לי פה כל מיני נקודות, אתם רואים, בכל מיני צבעים. אני יכולה להוסיף לזה כל מיני דברים נוספים כדי שיפעלו על הקובייה. אז למשל, עכשיו אני רוצה לצבוע אותה. כמו שצבעתי מצד ימין פה, אז עכשיו אני צובעת אותה פה. אז אני הולכת לוחצת על best color, שזה נמצא פה, למשל טורקיז. צבעתי את הקובייה בטורקיז.
רוצה עכשיו להוסיף טקסטורה, אני לוחצת או על עד מפה, בסרגל פה, או במקלדת על Shift A, טקסטור ו-Image טקסטור. ואז נפתחת לי תיבה קטנה, מופיעה לי, ואני מחברת מהנקודה הצהובה הזאת לנקודה הצהובה הזאת, ל-Base Color, ל-Color. כן? ושימו להם שהקובייה השחורה כמו מקודם, וזה אומר גם שצריך משהו, חסר לה משהו. תמיד שיש צבע שחור או ורוד, זה אומר שמשהו לא מחובר, משהו חסר, משהו צריך להוסיף. אוקיי? אז ככה אפשר לדעת שצריך להוסיף. ב-Image Texture יש לי כאן Open, אני פותחת בדסקטופ, נוסיף עכשיו משהו אחר, נוסיף את הדשא למשל, Open Image, אופס, ויש לי דשא, קובייה ירוקה. אני חוזרת עכשיו לתצוגת ליות, תצוגה רגילה, ואני חוזרת למסך. זה ככה על קצה המזלג. אני מקווה שנהנתם, אם אהבתם ואתם מתחברים לתכנים, אתם מוזמנים לשאול שאלות, להגיב ולהירשם לערוץ. אז אנחנו נתראה בשיעורים הבאים, להתראות לכם. ביי.